הללויה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. מי ימלל גבורות אדוני, ישמיע כל תהילתו. אשרי שומרי משפט, עושה צדקה בכל עת. זוכרני אדוני ברצון עמך, פוקדני בישועתך. לראות בטובת בחירך, לשמוח בשמחת גויך, להתעלל עם נחלתך. חטאנו עם אבותינו, האבינו, הרשענו. אבותינו במצרים לא השכילו נפלאותיך, לא זכרו את רוב חסדיך, וימרו על ים בים סוף. ויושיעם למען שמו להודיע את גבורתו, ויגער בים סוף, ויחרב ויוליכם בתאומות כמדבר. ויושיעם מיד שונא, ויגאלם מיד אויב, ויחסו מים צריהם, אחד מהם לא נותר. ויאמינו בדבריו, ישירו תהילתו. מי ירו, שכחו מעשיו, לא חיכו לעצתו. ויתאבו תאווה במדבר, וינסו אל בישימון. ויתן להם שאלתם, וישלח רזון בנפשם. ויקנאו למשה במחנה, לאהרון קדוש אדוני. תפתח ארץ ותבלע דתן, ותכס על עדת אבירם. ותבער אש בעדתם, לאהבת אל העת רשעים. יעשו עגל בחורם, וישתחוו למסכה. וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל העשב. שכחו אל מושיעם עושה גדולות במצרים, נפלאות בארץ חם, נוראות על ים סוף. ויאמר להשמידם, לולי משה בחירו עמד בפרץ לפניו, להשיב חמתו מהשחית. וימאסו בארץ חמדה, לא האמינו לדברו. וירגנו בעוליהם, לא שמעו בקול אדוני. ויסיידו להם להפיל אותם במדבר, ולהפיל זרעם בגויים, ולזר אותם בארצות. ויצמדו לבעל פעור, ויאכלו זבחי מתים. ויכעיסו במעלליהם, ותפרוץ בם מגפה. ויעמוד בנחס ויפלל, ותעצר המגפה. ותחשב לו לצדקה, לדור ודור עד עולם. ויקציפו על מי מריבה, וירע למשה בעבורם. כי אמרו את רוחו ויבטא בשפתיו, לא השמידו את העמים אשר אמר אדוני להם. ויתערבו בגויים וילמדו מעשיהם, ויעבדו את עצביהם. ויהיו להם למוקש, ויסבחו את בניהם ואת בנותיהם לשדים. וישפחו דם נקי, דם בניהם ובנותיהם אשר זיבחו לעצבי חנען, ותחנף הארץ בדמים. ויתמאו במעשיהם, ויזנו במעלליהם. ויחרף אדוני בעמו, ויתעב את נחלתו. ויתנם ביד גויים, וימשלו בהם שונאיהם. וילחצו מויביהם, ויקנעו תחת ידם. בעמים רבות יצילם, ומה ימרו בעצתם, וימוקו בעבונם. ויר בצר להם בשומעו את טרינתם, ויזכור להם בריתו, וינחם כרוב חסדיו. ויתן אותם לרחמים לפני כל שוביהם. הושיענו אדוני אלוהינו, וקפצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ואמר כל העם אמן. הללויה. זמור שירו לאדוני.
חדש, כי נפלאות עשיו, ראשי עלו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכה חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויושב אהבה, נערות ימחאו חם, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כיוון, לשפוט הארץ, לשפוט תבל בין צדק ועמים במשרים. תפילה לעני חייתוף, ולפני אדוני ישפוך שיחו. אדוני, שמע תפילתי ושבעתי אליך תבוא, אל תסתר פניך ממני ביום צר לי, אתה אליי אוזניך ביום אקרא מה הרענני, כי חלו ועשן ימי ועצמותי כמוקד ניחרו, וככה עשב ויבש ליבי, כי שכחתי מאכול לחמי, מכל אנחתי דבקה עצמי לבשרים, דמיתי לקעת מדבר, הייתי ככוס חרבות, שקדתי ואהיה כציפור בודד על גג, כל היום חרפוני אויביי, מעוללי בי נשבר, כי אפר כלחם אכלתי, ושיקוביי בבכי מסכתי, מפני זעמך וקצפך, כי נשאתני ותשליכני, ימי כצל נטוי, ואני כעשב יבש. ואתה אדוני לעולם תשב וזכרך לדור ודור, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי במועד, כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יחוננו, ויראו גויים את שם אדוני וכל מלכי הארץ את כבודך, כי בנה אדוני ציון נראה בכבודו, בנה אל תפילת הרער ולא בזה את תפילתם, יכתב זאת לדור אחרון ועם נברא יהלל יה, השקיף ממרום קודשו אדוני משמיים אל ארץ ציבית, לשמוע ענקת אסיר, לפתח בני תמותה, לספר בציון שם אדוני ותהילתו בירושלים, ויקבץ עמים יחדיו וממלכות לעבוד את אדוני. אינה בדרך כוחי כי צר ימי, ומר אלי אל תעלני בחצי ימי, בדור דורים שנותיך לפנים הארץ יסדת ומעשה ידיך השמיים, אמה יובדו ואתה תעמוד, וכולם כבגד יבלו, כלבוש תחליפם והחלוקו, ואתה הוא ושנותיך לא יתאמו, בני עבדיך ישכון וזרעם לפניך. Oh.